שלום יצחק, נפרדתי מהחבר שלי לפני כשבוע. אני מאוד אוהבת אותו, ואני בטוחה שגם הוא אוהב אותי. אני מוכנה לעשות הכל כדי להחזיר אותו. אני יודע, בשביל האהבה כולם מוכנים לעשות הכל, ממש הכל. אבל זה יהיה הנושא הבא שלנו. בתוכנית הבאה אני אדבר על אהבה, זוגיות, פרידה, קשירה זוגית, החזרת האהבה. כל מה שאתם רוצים לשאול בנושא אהבה, פרידה, קשירה, אתם מוזמנים לשלוח אליי. נתחיל בתוכנית. שלום יצחק, חמותי נתנה לי במתנה חמסה, ואפילו דאגה לתלות את זה בכניסה לבית. אחרי שצפיתי באתר שלך ובדברים שאתה אומר, הבנתי שזו מזוזה מוסלמית. אין לה קשר ליהדות או למזל. הורדתי אותה וזה גרם לסכסוך ביני ובין חמותי. מה אתה מייעץ לי לעשות? ובכן, ראשית, אני מייעץ לך לתת לחמותך לצפות באחד מן התוכניות, שבה אני מסביר מה זה באמת חמסה. לפי שם המשפחה שלך, הבנתי שגם את ממוצא מזרחי, ככה שיש סיכויים שהיא באה עם זה גם כמורשת מבית אביה, שהחמסה היא מביאה מזל. אני מציע שתתני לה לצפות באחד מן התוכניות שלי, ואני מניח שהיא תבין שזה אכן מזוזה מוסלמית. אולי היא תיגמל מזה, אבל אם לא, לפחות היא תדע להעריך את הדברים שאת רוצה לתלות בביתך, או לא לתלות בביתך. כי אחרי הכל זה הבית שלך. שאלה הבאה, שלום יצחק, אני חושדת שיש עליי עין רע. ראיתי באתר שלך דרך לבדוק אם אכן יש עליי עין רע, האם יש דרכים נוספות? כן, יש מספר דרכים לבדוק עין רע. ניתן להשתמש בשרשרת כסף דקיקה, לתלות שרשרת כסף דקיקה סביב הצוואר, למשך 30 יום. אם במהלך 30 הימים האלה השרשרת נקרעת, אומר יש עין רע. אם היא לא נקראה, אין עין רע. יש דרך נוספת, וזה לקחת קערה. באחד הפעמים הקודמות אני הסברתי גם את אחד הדרכים לבדוק עין רע, שאנחנו שמים מים ליד המיטה למהלך הלילה. אבל אני אתן דרך נוספת, זה לקחת קערה, למלות את חציה במים, ולהוסיף לפחות 3 סנטימטרים של שמן. רצוי שמן זית, הכי טהור שאפשר להשיג. לצפות אל תוך הקערה בדמותנו, ולהמתין לפחות 2 עד 3 דקות. במידה והדמות שלנו בקערה התחילה להתעוות, או להיעלם, או להשתבש בצורה כזו או אחרת, סביר להניח שיש מקום לבדוק יותר לעומק אצל מישהו אם יש עין הרע, כי זה מסמל עין הרע. אם דמותנו נעלמה, יכול אפילו להגיע למצב שאולי יש כישוף. אז גם את זה כדאי לבדוק. כמו שאמרתי, חצי מן הקערה מים ו2-3 סנטימטרים של שמן, להביט היטב ולהתמקד בדמות שלנו אשר נשקפת מן השמן. זו דרך נוספת לבדוק עין הרע. אחרי שלמדנו לבדוק עין הרע, בואו נתמקד מעט באמונות תפלות. וכאלה יש לנו לרוב, לא רק אצלנו בכלל, כל עם שמכבד את עצמו, יש לו מנה קדושה של אמונות תפלות שהולכים על פיהם, ואנשים אפילו מוכנים להישבע שזה אכן קורה וזה לא סתם אמונה תפלה. נתחיל
באחד האמונות התפלות שגם גרמו לאובדן חיי אדם, 40 מיליון אנשים, שזה שליש מאוכלוסיית אירופה, מתו בגלל אמונה תפלה. ואתם שואלים איך. ובכן, הכנסייה החליטה שהחתול הוא העוזר של השטן. אז מה עשו בימי הביניים? יצאו לציד חתולים, הרגו כמעט את כל אוכלוסיית החתולים באירופה. דבר שגרם להתרבות העכברושים והעכברים, שבעקבות העכברושים הגיעה מחלת הדבר, ובעקבות מחלת הדבר שליש מאוכלוסיית אירופה מתו במחלת הדבר. וזה בא כהשתלשלות מהשמדת החתולים ומהאמונה התפלה שהחתול הוא העוזר של השטן. זה התחיל בחתול שחור, אבל בהדרגה זה הפך להיות כל החתולים. עד שהבינו שבעצם הם שיבשו את האיזון בטבע. הם הורידו את האויב מספר אחת של העכברושים, מפיצי המחלות, ואז לא היה מי שימנע מהעכברושים להפיץ את המחלות האלה. וזוהי אמונה תפלה שפגעה באנושות. ישנם הרבה אמונות תפלות שהן לא מזיקות. אמונות, אפשר לחיות איתן. כמו שאנחנו עושים הרבה פעמים, תפו תפו תפו. לדוגמה, אז אם לא ירקנו באמת ורק השמענו את הביטוי תפו תפו תפו, אז זה בסדר. ומהיכן מגיע תפו תפו תפו? מאותן מחלות בימי הביניים ידעו שכאשר אדם חולה מדבר עם אדם בריא, האדם הבריא נדבק במחלה. לא ידעו עדיין שזה העברת חיידקים דרך הפה. אבל ידעו שכאשר האדם אומר דברים מסוימים, אדם חולה אומר דברים לאדם בריא, הוא מדביק אותו במחלה. ואז האמינו שאם אותו אדם שאמר דברים למישהו, ואותו המישהו אמר תפו תפו תפו, כביכול ירק את הדברים חזרה, הוא לא ידבק במחלה. אותו דבר, הוא לא ידבק. זה המשיך אחר כך, והוא לא נדבק בעין הרע, והוא לא נדבק בזה, וכל פעם שאנחנו שומעים משהו, אנחנו מיד אומרים תפו תפו תפו, כאילו להרחיק את זה מאיתנו. אבל מקור שלושת היריקות האלה מגיע מתקופת ימי הביניים, מתקופת הפצת המחלות, כאשר האמינו שהמחלה, כשהאדם אומר משהו, זה בעצם מעביר מחלה. עוד אמונה תפלה שרווחת ביהדות בעיקר, היא הנחת אבן על מצבה. כשאנחנו הולכים לבית עלמין, לא משנה אם זה לעשות קדיש או לקבור או כל דבר אחר, יש לנו מנהג לקחת אבן קטנה ולהניח אותה על המצבה. מהיכן מגיע המנהג הזה בעצם? ובכן, פעם במצרים העתיקה היה נהוג שמי שמת שמים לו מטבע בפה, כדי שכשהוא יגיע לעולם הבא יהיה לו עם מה לשלם כדי להיכנס לגן העדן. זה עבר הרבה תהפוכות בדרך, והגיע עד לרומא. אומרים כל הדרכים מובילים אל רומא. ברומא היה האל, הפסל, אל שנקרא הרמוס. הפסל הזה היה בעצם, האל הזה היה אחראי על הדרכים. ובכל יציאה מרומא היה הפסל ענק של האל, וכל מי שיצא אל הדרך לקח אבן והניח למרגלותיו כמנחה. מנחה להצלחה בדרך. כשיוצאים מרומא, הרי אז היו הרבה שודדים וגנבים והדרכים לא היו בטוחות, לכן הגישו כביכול מנחה לאל בתור אבן כדי שישמור את היוצאים לדרך.
אם אנחנו מסתכלים אחורה, בעצם כל מי שיוצא לדרך תמיד עושה איזה משהו קטנצ'יק להצלחה שלו. כשאדם הולך לעולמו ואנחנו קוברים אותו, הנחת האבן היא כביכול סמל לכך שהוא יצליח בהמשך דרכו הלאה בעולם הבא. זה יכול להיות במקביל למטבע ששמו בפיו של המצרי שהלך לעולמו, או למנחה שנתנו אל הדרכים כדי שתצלח הדרך. משם הגיע המנהג הזה גם אל היהדות. אני שאלתי הרבה מאוד רבנים בעבר, כל אחד אמר משהו אחר, כל אחד היה פירוש אחר, אבל אף אחד לא היה פירוש חד משמעי. כי זה מנהג שדבק בנו עוד מאירופה, אני מניח שזה מנהג מאוד עתיק, והיה אפילו מישהו שהרחיק לכת ואמר לי, זה אבן לבניינה של בית המקדש. לא ממש הבנתי מה הקשר בין להניח על המת אבן קטנה לבין אבן בית המקדש. אבל קטונתי מלערער על דבריהם של חכמים. אמונה יהודית נוספת זה כדי לשמור את הזוגיות, ואני מדבר על נשואים, שזוג מתחתן, אז יש מנהג שאם ייקח החתן את הטבעת של הכלה בליל ירח ויטיל את מימיו דרך הטבעת, הרי תשמור לו האישה אמונים לאורך כל החיים, לא תבגוד, לא תיתן עינה באחר ותלך אחריו באשר ילך. זה סוג של אמונה תפילה שלא יודעים מה המקור שלה, אבל רבים נוהגים לעשות את זה. זה גם לא כל כך נפוץ, כי זה לא משהו שמתגאים בו שעשיתי או לא עשיתי. אותו דבר המזוזה שיש לנו בבית. המזוזה היא סוג של קמיעה לבית עצמו. מקור המזוזה זה בעצם בעשרת המכות מצרים, והמכה העשירית, שזה מכת בכורות, עבר המלאך על בתי המצרים והיכה בכל בכור. בכל בית שראה את הסימון של הדם על הדלת, פסח. מה זה אומר? שהסימן שהיה בדלת בעצם הרחיק את מלאך המוות מאיתנו. ומאז זה התגלגל והתגלגל והתגלגל, והגיע עד למזוזה של ימינו, שאנחנו מאמינים, היהודים מאמינים, שאדם שיש לו מזוזה בביתו, לא יפקוד את ביתו מלאך המוות, או לא יפקדו את ביתו צרות, כמו שדים, רוחות וכל מיני דברים כאלה. דרך אגב, לא נהוג לשים בשירותים מזוזה מאחר והמקום הוא טמא, ואם תסתכלו בסרטים אחורה, אז באחד מהסרטים אני גם מסביר שאין להיכנס אל מקום טמא עם דברי קודש, ורבים חוטאים בכך שהם נכנסים עם תיק שיש בו תהילים ותפילת הדרך ותיקון כללי ושירת הים וכל מיני דברי קודש. עם כל זה הם נכנסים לשירותים, ובעצם מה שהם עושים, הם פוסלים את זה, ואז מתפלאים מאיפה באים הצרות. זה בקשר ישיר לאמונה של לא להיכנס עם דברי קודש למקום טומאה. יש אמונה נוספת שאומרת, אל תפתח פה לשטן. גם מקורה של אמונה זו היא באירופה עדיין. אירופה, כשאני מדבר אירופה, אני מדבר על ימי הביניים וקצת לפני. לדעתי, האמונה הזאת היא אמונה שיש בה המון נטייה חברתית. זאת אומרת, זה בא כדי למנוע מאנשים לצחוק על אנשים אחרים. בהתחלה זה התחיל כשמדברים על השטן, או מהללים, או אולי אפילו מגנים. אמרו, אל תפתח פה לשטן. זאת אומרת, אל תקרא לו. לא בדרך של שבח והלל, ולא בדרך של כללות ונאצות. לא להזכיר את שם השטן, כדי שהוא לא ישמע ויבוא. אז לא לפתוח פה לשטן. אחר כך, כשאנשים התחילו לראות בבני האדם מוגבלים
לצחוק על מוגבלותם, אם זה היה אדם שהיה צולע, או אדם מגמגם, או כל דבר אחר, אז אמרו, אל תפתח פה לשטן, זאת אומרת, אל תקרא לשטן כדי שלא ידביק אותך באותה מחלה או אותה בעיה שיש לאותו אחד. בגלל זה אסור לצחוק על מישהו שחלילה וחס היה פגוע, ולא משנה איזה סוג פגיעה הייתה לו. אבל אני חושב עוד פעם, כשהקטע הזה של אל תפתח פה לשטן כלפי מישהו, זה בעצם איזושהי דאגה חברתית גם לזולת, גם למוגבל ונכה וגם לכל אחד, שבעצם השילוב שלו בחברה היה די קשה. אז המשפט הזה גם חסך מהרבה מאוד אנשים לצחוק על אחרים שמא חלילה וחס הם ידבקו בעצמם בזה. וזה, כאן במקרה זה היה לטובה אפילו. שלום יצחק, מאז שעברנו דירה ושכנתי הגיעה אל ביתי, חרב הבית, השם ישמור. מריבות אין סוף עם בעלי, אנרגיה לא טובה, האם נעשה משהו? ובכן, את השאלה הזאת שולחת לנו ציפורה. אני אעשה פתיחה כדי לראות אם חלילה נעשה לכם משהו. אני מקווה שעשיתם חנוכת בית וטיהור לבית לפני שנכנסתם, כי הרבה פעמים אנחנו נכנסים לבתים ששם או מישהו מת ועדיין נשמתו של המת נמצאת בבית והוא מרגיש שזה הבית שלו ולקחו לו, או שגרו שם אנשים עם אנרגיות לא טובות, או שהיו שם אנשים שעשו דברים שהשם ישמור, וכדאי תמיד ומומלץ לעשות טיהור של בית לפני שאנחנו עוברים אליו. כמובן שכדי לערוך פתיחה אנחנו צריכים לכתוב את השם על קלף. קלף כשר. ובכן, קדוש להתחתר בכנסת ישראל אלא במרכבותה ועשה אליו שמך וכל אשר נחצים ולעבודו ולעשות עבודה ימין ושמאל באמצע, מחתר אותו ונתן לדרכו בכל אשר עושה הוא בביתו וכל אשר נחצה בין ולעבודה מן הדין, אבל הסוד הוא בדוד המלך אשר מתחתר בעבודתו וכל אשר נעשה מן הסוד אחד הבאים שלו חתם יהיה בביתו ונתן אל הדרך מחצה בכל אשר עשה בין שלו חתם והדרך זו היא לך בכל אשר מעשה עומדים הם בברכה והחתר אותו וננהל הדרך הזו ומספנו וכל אשר מצפי והחצפים ושלו אותם. רחמים הם מן 12 אשר עומד ובסוד הזה מרכבה וכל אשר ייתן לך דרך הזה גדי ומלוכו עושה מעלה אותו, מעלה דרך הזה ואלה אשר ירדו על החצבים על הבם כל אשר עשה דרך הדרך. ובכן, אני חושב שנעשה לכם דבר מה, אבל אני לא יודע אם זה השכנה, מאחר וקנאה רבה דווקא בכם. יכול מאוד להיות שהמעבר הזה לדירה יצר את הקנאה הזאת אצל אנשים אחרים, ולאו דווקא אצל השכנה. הקל ביותר הוא להאשים מישהו שהוא באופן ספציפי היה ברגע האירוע או בדברים כאלה, אבל לא בהכרח השכנה היא זו שעשתה את האנרגיה או הביאה אל ביתכם את כל המולה הזאת. לדעתי, כפי שאני רואה, דווקא בכם הקנאה.
המעבר הזה לבית הזה, כל האנשים מסביב שידעו, או אולי אפילו עשיתם אירוע בבית, וכמו שאמרתי, לא טהרתם את הבית, יכול להיות קנאה של אנשים שסובבים אתכם, היא זו שבעצם הביאה אל הבית את האנרגיות הלא טובות. אין כאן מעשה כישוף, ואין כאן מעשה חלילה וחס שעשתה השכנה. אי אפשר להגיד שהיא באופן ספציפי עשתה את זה, כי אין סיבה לשכנה לקנא. הרי אתם בסך הכל שכנים שלה. זה לא שאנחנו מקנאים באנשים שהתקדמו, או עברו אותנו, או שיש להם הרבה ולנו אין, וזה סוג של קנאה מהולה בכעס, כי בדרך כלל הקנאה מהולה בכעס. הכעס בא מתוך זה שהוא יש לו ואני אין לי. זה תכונתו של האדם. הכעס הזה, זוהי האנרגיה השלילית שבעצם פורצת מאיתנו כשאנחנו מקנאים. ולכן יש להיזהר מאוד בקנאה, כי פה גם בעין הרע וכל הדברים האלה מסביב. אני חושב שלטהר את הבית יביא בחזרת השקט ואת השלווה, כי אחרי הכל עברתם לבית ואתם צריכים להיות מאושרים ולהתקדם קדימה. לא שחס וחלילה חס שלום הבית הזה יגרום גם להרס המשפחה, אלא אתם צריכים לבנות את עצמכם ולהתקדם. טיהור של הבית, טיהור ממש יסודי, יכול להיעשות או על ידי נרות. יש באתר אצלי, באתר בית הרוחות, יש מספר עצות לטיהור הבית. יש בחנות האתר ג'לל טהור, שאיתו אתם יכולים גם לטהר. יש מסקות הזהב, יש הרבה דרכים לטהר את הבית. אני מציע שטיהור הבית יהיה הדבר שאתם תעשו, ומעבר לזה אין צורך בשום דבר נוסף. ציפורה, אני סומך על כך שאתם אחרי הטיהור תחזרו להיות בחזרה משפחה אוהבת ומלוכדת, ושיהיה בהצלחה. ובכן, בואו נפנה אל מספר אמונות תפלות שהקשר שלהם האדוק אל פירות וירקות אפילו הדהים את השומעים כאשר הרציתי באחד מן ההרצאות שלי. בננה. גבר שאוכל הרבה בננות יהיה פורה ומיני, אולי בגלל הצורה של הבננה. אישה שתאכל הרבה בננות תהיה גם פוריה. עלי בננות מיובשים בכניסה של הבית מרחיקים שדים ורוחות. בצל, הבצל נקרא פרי האש. בצל, אם תולים בכניסה לבית, זה מרחיק שדים ורוחות. זה מנהג עתיק מאוד, זה גם מנהג ערבי. זרעי בצל, הזרעים השחורים הקטנטנים האלה, בתוך שקית קטנה, בכיס של הבן אדם, ימנע ממנו לחשוב מחשבות רעות. כל המחשבות שלו יהיו חיוביות. אם נשים בצל יבש במיטתנו, זאת אומרת מתחת למזרון או ליד המיטה או מצד הראש, אנחנו נחלום חלומות נבואיים. ועל נושא החלומות כבר דיברנו. אז נוסיף את האמונה התפלה. אני חייב לציין שוב, זה אמונות תפלות. אם זה יקרה, אני קורא לזה במקרה. כי האמונה היא אמונה תפלה. אם נזרוק אחרי אדם שיוצא לדרך חופן זרעונים מכל סוג, זה יכול להיות גרעינים, זה יכול להיות עדשים או כל דבר, מבלי שהוא ידע, אנחנו נמנע ממנו מלהיכנס למצב של אסון חלילה וחס. נמנע ממנו פגיעה או כל דבר אחר שעלול חלילה לקרות. אם אישה תשתול זרעים או יותר נכון גרעינים של דובדבן, דובדבן נחשב לפרי האהבה, תוך 14 יום היא תתחיל בתהליך של מציאת בן זוג לחתונה, אם היא רווקה. עוד פעם אני אומר, זה אמונה תפלה. אמונות תפלות, היפנים מאמינים בתכלית האמון שאם באמת אישה שותלת גרעינים של דובדבן, אז היא אכן תמצא זוגיות.
יכול להיות שהם פותחים משהו ברגע שמישהו עושה איזשהו תהליך, אז זה תהליך שנקרא פלסיבו, זאת אומרת, אנחנו משכנעים את עצמנו שזה יקרה וזה קורה. אז זה סוג של אמונה תפלה שאנחנו מדביקים לעצמנו, וכמו שאומרים, נבואה מגשימה את עצמה. כשאנחנו מנסים לנבות לעצמנו משהו, אנחנו מכוונים את הכל כדי שזה יתגשם. ואז הנבואה היא בעצם מגשימה את עצמה. אותו דבר קורה כשאנשים, אנחנו הולכים למישהו שאומר לנו לפעמים בעוד, למרות שהנבואה ניתנה לשוטים, אבל הוא אומר בעוד ככה וככה זמן, יקרה לך דבר כזה וכזה. ואז אנחנו מכוונים את הכל לאותו אירוע שאנחנו מצפים שיקרה לנו. אז לפעמים זה כן מצליח, ופתאום זה קורה, ואנחנו אומרים, אכן הנבואה הייתה נכונה. ומצד שני, אם אנחנו שוכחים מזה, אז מתעוררים לאחר זמן ואומרים, רגע, אמרו לנו פעם שיהיה לי ככה וככה, או שאני אהיה עשיר, או שאני לא יודע מה, או שאני אהיה נשוי, או יהיו לי ילדים, או כל מיני דברים כאלה, וזה לא קרה. כי פחות כיוונו את עצמנו. זה נקרא אמונה שמגשימה את עצמה, נבואה שמגשימה את עצמה. ורד זה פרח האהבה. ואם אישה תצק מי ורדים על ידיו של הגבר, והוא ירחוץ את ידיו במי ורדים, הרי היא תגרום לו לאהבה גדולה יותר, נאמנות לאורך החיים, ולמנוע ממנו לתת עינו באחרת, מה שנקרא לבגוד. זה גם אמונה תפלה, זה נהגו לעשות בדרך כלל כשיצאו מבית הכנסת, בעבר, בילדותי אני זוכר את זה, היו מחלקים מי ורדים בבית הכנסת, ותמיד האישה אמרה לגבר, בוא, תעשה ככה. אם זה נכון או לא, רק האישה ואותו גבר יודעים. אמונות נוספות ורבות, הזית. שמן הזית יש לו תכונות רבות. את המלכים משכו בשמן, שמן זית טהור. זאת אומרת שיש בשמן משהו מן הקדושה. אנחנו מקדשים איתו. אנחנו מושכים למלך אדם, מרוממים אותו מעל העם. זאת אומרת, בשמן, שמן הזית הוא לא סתם שמן שאנחנו שמים בסלט, אלא תכונותיו רבות. ובין התכונות הרבות, אם אנחנו ניקח 21 גרעינים של זיתים, נשרוף אותם, נקטוש אותם ונפזר את אפרם בפתח הבית, לא יפקוד אותנו רעה. לא יבוא רעה לבית הזה. לא יהיה גירושים, לא יהיה שם מריבות, שדים ורוחות לא ייכנסו, אנרגיות רעות יברחו וינוסו על נפשם. זאת אומרת שיש לזיתים הרבה מאוד תכונות מעבר לזה שהשמן עושה הרבה מאוד דברים. דברים נוספים, אם נמרח מעט שמן על המשקוף הימני והמשקוף השמאלי בבית לפני שבאים אנשים, הרי המעבר בין המשקופים יטהר את האדם שנכנס אל ביתנו. יטהר אותו ברמה כזאת שכל דבר רע שהוא יחשוב, או חלילה וחס קנאה או עין רע, או כל דבר אחר שירצה לעשות, לא ידבק בבני הבית או בבית עצמו. כמו כן, ניתן לעשות גם הרבה דברים שהם שליליים עם שמן הזית. כמובן שאני לא אפרט דברים כאלה, מן הסתם, כי אנחנו כאן רק למען החיוב ולא השלילה. שפשוף של הידיים אחת בשנייה עם שמן זית מול ירח מלא יכול להגביר אצלנו את האינטואיציות ואת היכולות הנבואיות שלנו. אני לא אוהב להשתמש כל כך במילה נבואי, מאחר ואמרתי, הנבואה ניתנה לשוטים מאז שחרב בית המקדש. אני מעדיף להשתמש במילה אינטואיציה, כי אינטואיציה זה משהו שהוא בדרגה אחת פחות מהנבואה, אבל הוא בהרבה דרגות גבוה ביכולת החיזוי. לכן היכולת הנבואית שלנו תגבר,
או האינטואיציה, ואנחנו יכולים לזהות דברים, או להקשיב לקול הפנימי שלנו אחרי שביצענו את הפעולה הזאת, כי סביר להניח שאנחנו גם נצליח. אם ניקח לימון, גרעינים של לימון, נשים אותם בשקית עם תמונה של מישהו שאנחנו רוצים להוציא ממנו עין הרע או כישוף. בליל ירח נקבור את זה כאשר זה במקום גלוי, כאשר הירח רואה את הפעולות שלנו, מה שנקרא. האמונה התפלה אומרת שהאיש או האדם שאנחנו עושים עליו את הפעולה הזאת יתנקה. שום, לא צריכים להציג אותו במיוחד, כי כולנו יודעים מה נפלאות וסגולות השום, והן רבות. מתליית שרשרת שום בכניסה לבית, כדי למנוע, דרך אגב זו אמונה ערבית לא יהודית, אמונה מוסלמית, לתלות שום בפתח הבית, כדי להרחיק את השדים והרוחות, כי רואים שהם לא אוהבים את הריח של זה. לכן יש לנו גם את צמח הרודה, שבכל מקום, גם אני יודע שבאתיופיה הרבה משתמשים בזה, שותלים צמח הרודה בחצר או בעציץ או במשהו. כי הריח של הרודה או אוהבים אותו, או ממש נגעלים ממנו. אחד מן השתיים. ואומרים שרוחות ושדים וכולי לא אוהבים את הריח הזה, ולכן הם מתרחקים מהבית שבו נמצא הצמח הזה. השום גם, אגב, יש לו סגולות רפואיות, וזה כבר לא אמונה תפלה, כי זה אכן משהו שאנחנו יודעים, גם המדע בודק את זה, ומייצרים ממנו הרבה מאוד דברים. אבל הדבר היחיד שאנחנו מייחסים כאמונה תפלה לשום, זה שרשרת שום בפתח הבית, כדי להרחיק מאיתנו שדים ורוחות. תפוח העץ. תפוח העץ נקרא פרי האלוהים. אין כמו לתת תפוח למישהו כדי לעורר את אהבתו. אבל כדי לדעת אם בן הזוג שלך, או בן הזוג, או בת הזוג שלך, אוהבים באמת, מה אנחנו עושים? לוקחים סכין חדשה, לוקחים תפוח עץ, חוצים אותו באמצע, ונותנים לבן הזוג לאכול. אם אכל את כל החצי, הרי הוא אוהב כל כולו. אם אכל חצי מן החצי תפוח שהוגש לו, הרי אהבתו אינה בטוחה. אם לא אכל בכלל, יש מקום לבחון שוב את האהבה שלו, או אם הוא מצהיר שהוא אוהב, יש מקום לבדוק את זה פעם נוספת, כדי לוודא אם אכן זה כך או לא. זרעים, גרעינים של תפוח, אם נשים בכוס מים למשך כל הלילה, ובבוקר נשתה את המים האלה, ונשליך את הגרעינים על האדמה, באותו יום הזיכרון שלנו יהיה מחודד במיוחד. בעיקר עושים את זה תלמידים לפני מבחן. אם אנחנו נעשה את הפעולה הזאת, כמו שאמרתי, ניקח גרעינים של תפוח שאכלנו, נשים במים למהלך כל הלילה, ובבוקר נשתה את המים האלה, אותו יום יהיה לנו יום מצוין לזיכרון, בו אנחנו נהיה מחודדים במחשבותינו. אפשר לבדוק את זה, אומרים שזה אמונה תפלה, אבל רבים שעשו, קראו את זה אצלי באתר, יש לי הרבה מאוד דפים שמדברים על אמונות תפלות באתר, ממש מדור מאוד גדול, אז ישנם כאלה שתמיד עושים דברים מתוך זה, ואחר כך כותבים לי, יצחק עשיתי, ובאמת במקרה הזה של התפוח, אני זוכר מישהו שכתב, עשיתי את הפעולה הזאת, ולמרות שלא למדתי, קיבלתי 95 במבחן. הוא מייחס את זה לתפוח. אבל בראש כותרת כתוב אמונות תפלות. אז ככה שלקחת את זה בחשבון. תפוח חצוי בסכין חדה בפתחו של ביתו של יריב, יביא עליו
צרות. אבל הצרות יהיו מקושרות לאותו אדם שעשה את הפעולה. זאת אומרת שלאותו יריב יהיה כדאי לחיות בשלום עם מי שעשה את הפעולה. אוקיי? אז אם אנחנו לוקחים תפוח, חוצים אותו באמצע, ומניחים בפתחו של הבית של מישהו שאנחנו מסוכסכים איתו, אם לא יעשה איתנו שלום, יהיו לו צרות. ככה שסביר להניח שכדאי יהיה לעשות שלום. תפוחים טריים, מה שנקרא עסיסיים בבית, מאמינים האנשים שזה מרחיק רופא. זאת אומרת שאם יש לנו תפוחים בקערה בבית, בני הבית יהיו בריאים. לא יודע איך. אבל זוהי גם אמונה. עד כאן נושא האמונות התפלות. כמובן שיש הרבה אמונות תפלות נוספות אצלי באתר. אפשר להיכנס, להסתכל, לקרוא. חלקם מצחיקים, חלקם רציניים, חלקם נשמעים הזויים. אבל בדרך כלל אני גם מפרט באתר מה המקור שלהם ומהיכן הם מגיעים ומה הגלגול פחות או יותר עד לימינו אנו. בתוכנית הבאה שלנו, כמו שאמרתי בתחילת התוכנית הזאת, היא תעסוק באהבה, בגידה, קשירה, זוגיות, כל מה שקשור באהבה, בפרידה, בבגידה, פשוט כל מה שיש לכם על אהבה, ואתם רוצים לשאול, אתם מוזמנים, כי אני גם אתן טיפים איך לשמור על אהבה, איך להעצים אותה, איך להעיר אותה מחדש, כי לפעמים אחרי כמה שנות נישואים, האהבה כבר לא ממש מה שהייתה, וכל אחד ככה מטה עינו לצד אחר, אז איך להעיר את זה בחזרה. ובכלל, אם אתם רוצים לבדוק התאמה זוגית, כי פעמים רבות התאמה מראש אינה טובה, ככה שהעתיד לצערי הרב כבר אומר שהזוגיות הזאת לא תרחיק לכת. זוגיות שהיא באה מאהבה, זוגיות שבאה מהערצה, אנחנו לפעמים מתחתנים עם מישהו כי אנחנו מעריצים אותו, לא ממש אוהבים אותו, וברגע שהוא יורד מגדולתו אז הוא פתאום נהיה כאחד האדם. כל מה שקשור על אהבה, אני כאן כדי לענות לכם, ועד אז שמרו על עצמכם, תזכו למצוות.